שלום לכולן, כאן אתי מחינוך בכיף. למי שלא מכיר, אני גננת ומפתחת משחקים לגיל הרך. אני רוצה לשתף אתכן היום בערכה חדשה שפיתחתי, ערכה שעבדתי עליה המון זמן, כדי שהיא תיתן לכן הגננות את המענה הכי מדויק ללמידה חווייתית במפגש, במעברים ובקבוצה קטנה. ערכת לומדים ומשחקים בכיף, ערכת משחקים לפיתוח כישורים חשובים במסגרת הגן. הפעילויות בערכה מתמקדות בתחומים הבאים: זיהוי ושיום צבעים, זיהוי ושיום צורות, מודעות פונולוגית, אות פותחת, צליל פותח, אריזה, כישורים לשונים וחשיבה חשבונית. בקיצור, כל מה שאתן צריכות ללמד בגן נמצא כאן. הערכה כוללת 104 כרטיסיות שמותאמות לקובייה, כרטיסי צבעים, צורות, אות פותחת, כמויות, קטגוריות, חריזה, צליל פותח וכרטיסי שליפה. בנוסף, לערכה מצורף חוברת פעילויות מפורטת, הכל כתוב לכן בצורה מדויקת. רעיונות לפעילויות בקבוצה קטנה, במעברים ובמפגש, הכל בצורה הכי חווייתית ומענה. כל מה שתצטרכו לעשות זה להגיע לגן, לשלוף פעילות, ללמוד וליהנות עם הילדים. מאחלת לכן למידה חווייתית ומענה ושפע של אהבה.